קיבלנו הודעה בסביבות 3. חבר שכותב, שושנה נפצעה וזקוקה דחוף הוא כתב חינוך תרופתי, מרוב התלהמות, הוא התכוון לעזרה תרופתית. היא לא קיבלה אותה והיא בסוף מתה, שושנה. ואנחנו מקבלים עוד, יש לנו מחבלים בבית, יש לנו הודעות שמאוד גורמות להרגשה לא נעימה. ואני מנסה להתקשר עם הבנות הכוונה ביתי ונכדתי, ובאותו רגע, מהדף אוויר של משהו שפגע בחדר שינה, היא נזרקה על המיטה של נטלי. עכשיו הם נשארו בממ"ד, וניסיתי עוד להתקשר ולא הייתה תשובה. הקשר האחרון איתן היה ב-12 אל ביתי השנייה. אנחנו שומעות יריות בחוץ, אנחנו בסדר ואנחנו אוהבות אתכם מאוד. ומאז דממת אלחוט. אנחנו מתקשרים מהצהריים לצחי, צוות חירום יישובי, ואני אומרת, יש לי אורחות, הן תיירות, הן לא מכירות את הבלגנים שאנחנו עושים, ואני מבקשת שיגשו לבדוק מה קורה איתן. ואז אני מקבלת תשובה, נשלח כוחות. כשאומרים לי נשלח כוחות ולא חוזרים אליי, אני נרגעת, מפני שאם חלילה היה משהו, היו מודיעים לי. לא הודיעו לי כלום. בסביבות 9:30 אני שומעת שנוקשים בדלת הראשית. ואז אני מקבלת הודעת וואטסאפ. תמי זה איתי, השכן הצמוד לנו, פתחי את הדלת, מפנים אותנו. ואז פתחתי את הדלת, ישר אל זרועותיה של זוגתו, אורנה בחיבוק חם, אומר לי המפקד, תכיני איזה תיק קטן, אנחנו בעוד 5 דקות מפנים אותך. אבל אני אומרת למפקד של הקבוצה הזו, יש לי פה בת ונכדה, ובלעדיהם אני לא מתפנה. אני רוצה ללכת לדירה שלהם. עכשיו, זה מרחק של כמה מאות מטרים בין הבית שלנו לדירת האירוח, שנמצאת בשורה הראשונה, הקרובה ביותר לגדר, הפונה לעזה. מאותה שורה לקחו את כל החטופים. הוא אומר לי, את לא יכולה ללכת לשם. אני אומרת לו, מה זאת אומרת אני לא יכולה? ואז יצא יחיאל, ואמר בקול, כשיחיאל מדבר בקול רם, כמו שאני שומעת את המואזין כל בוקר, אז המואזין שומע אותו כשהוא מראים בקולו. הוא אמר, בלי הילדה והנכדה, אנחנו לא מתפנים. ואז אומר לי המפקד הזה, תלכי לנקודת הכינוס, ושם תפגשי בהם. נסענו בהאמר שלהם, על הדשא, על הכל, והן אינן שם. אני חוזרת ואומרת לו, הן לא פה, אני חייבת ללכת לראות מה עם ביתי ונכדתי. אז בהבזק של, אני לא יודעת מה, אומרת לו, תשמע, אלה תיירות מארצות הברית, ואני רוצה שתערב את השגרירות עכשיו. אז הוא אומר, אז צריך לדבר עם הקודקוד הגדול. מעבירים אותי ממפקד למפקד, ושואל אותי המפקד הזה, לאן את רוצה להגיע? ואני מראה לו במפה, תראה, זה משק חי, וזה הבית שבו הן נמצאות. הוא אומר לי, לשם את לא יכולה ללכת. אמרתי לו, אתה רוצה לראות שאני כן יכולה? התחלתי ללכת. אז הוא אומר לי, בואי, את לא יכולה ללכת לבד. עטף אותי ב5 חיילים, שיש להם על הראש את ראיית לילה, לא ברכב, ברגל, ואנחנו מגיעים לשם. מה שאני רואה זה דלת החזית פתוחה. ואז אני חושבת, יופי, המחבלים הגיעו הנה. ואני זוכרת את המחשבה שעברה לי, תמי, עכשיו את מצלמת הכל וחורטת הכל בזיכרונך. אז אני רואה על השולחן מצד שמאל, שולחן סלוני, את הסל של יולה. אני רואה על הרצפה פזורים ניירות. אני מסתכלת, אני לא רואה לא כתמי דם, לא טיפות דם, לא בפרוזדור, לא על הקירות, בוחנת כל דבר. ואני אומרת לעצמי, טוב, אז הן חטופות. אם היו הורגים אותם, משאירים את הגופות.
אם היו פוצעים אותם, הייתי רואה כתמי דם, הן חטופות.